חיי נצח זה כשתגלה מי אתה, אתה תחיה לנצח. אתה כבר חי לנצח. אוקיי. אתה זה מה שאמרתי, אתה כבר חי לנצח. שום דבר לא משתנה, רק החוויה שלך משתנה. מה תחיה לנצח? איך תחיה לנצח? הכל, שום דבר לא חי לנצח. גם אם את... הגוף ברור שלו, אבל התחושה, החוויה. כן, כי אתה באמת חי לנצח. ואז נגיד, לא יהיה לבן אדם את האובססיה להביא ילדים. למה בן אדם רוצה להביא ילדים? כדי להתרבות. מה להתרבות? אם שאתה מסתכל על הקיר, אתה אומר, זה אני. מה, איך תתרבה? לאיפה תתרבה? אתה לא יכול להתרבות. אתה ממש שתרצה. אתה אינסופי, אתה בגודל אינסופי, איך תתרבה? עכשיו, זה נכון עכשיו, זה נכון לגבי כל דבר, כי כאשר אתה חווה שאתה אלוהים, אתה גם לא רוצה לשנות. כי אם הכל אחד, אז למה בכלל שאני אוכל וישתה? כאילו, שאני אומר, שהאדם יפטר מהרצון להביא ילדים, זה לא דווקא ילדים, זה כל רצון, כי כל שינוי הוא בעצם הולדה. כל הישג הוא הולדה. זאת אומרת, תיפטר מהרצון להביא ילדים, הכוונה תיפטר מהרצון לשנות, מהרצון לעשות כמה שינויים במציאות. אבל אף, אבל זה אף על פי כן, בנפרדות אתה יכול כן לרצות, כמו שאתה אוכל, שותה, יכול להביא ילדים. אבל בתוכך זה לא יהיה לך את האובססיה שאתה רוצה לשרוד. שזה שיגון, כאילו, זה סתם... מה הבנת? ומה לא? שיגון. אה? שהמטרה... אני צריכה לבחור את המילים. שאני הייתי רוצה שבפנים אני ארגיש את האחדות, את השלמות, את הבלתי נפרדות, את זה שיש לי הכל כרגע ולנצח, ובחוץ עדיין אני אחיה את החיים שאני מכירה היום, שהם כבר לא משנים כל כך, שהם כבר לא משנים כל כך, זה לא משנה, כי אם יש בתוכך הכל, מה אכפת לך, מה קורה איתך בחיצוני? תתרכזי. זה, במקרה זה יקרה ככה. אבל את לא באמת צריכה את זה. מבחינתך, אם את תהיה במצב שהכל טוב לך, מה אכפת לך אם את, מה קורה איתך אחר כך? כי אם עדיין אכפת לך מה קורה איתך אחר כך, אז את עדיין לא בטוחך באמת בחוויה של אחדות מוחלטת. עכשיו שימי לב. יש רק, את אומרת, אני רוצה לחוות שיש לי הכל, נכון? דוגמה, אמרת את זה, דוגמה. אני רוצה להסביר לך את התהליך. Okay. כי קרובה אומר, אני רוצה לחוות שיש לי הכל. עכשיו, התהליך פה הוא פשוט. יש רק שתי אפשרויות. או שבאמת יש לך כרגע הכל, או שלא. אם אין לך כרגע הכל, אתה יכול רק לשקר שיש לך, ואז זה לא כל כך יעבוד לך, כי אתה תמיד בתוכך תרגיש שאין לך. עכשיו, אם יש לך, ותגלה שיש לך, אז הסתדרת. בן אמר, אני רוצה להרגיש שיש לי הכל. עכשיו, אם הוא ישקר, נגיד יש לי הכל, ובאמת אין לו הכל, אז הוא מרגיש שאין לו. הוא יכול להגיד, את מחר יש לי, אבל אין לו. מה שאני בעצם בא לומר, זה שמדובר פה על תהליך של התבוננות. אני אתן לך דוגמה. אם לדוגמה את חוקרת את הנושא של התכליתיות בחיים, שכל דבר שאת עושה, את שואלת למה אני עושה אותו, למה אני רוצה אותו, למה, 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 מה הסיבה, מה התכלית, זה מביא אותך ברמת איך שאת ממש אומרת, אני חייבת להבין למה אני עושה, למה אני רוצה, זה מחבר אותך לשאלה מה תכלית המציאות, ואז את מבינה שיש תכלית ואין תכלית זה אחד, ולא שייך להגיד שזה טוב וזה רע, אוקיי? ואז כשאת מבינה את זה, אז את גם חובה שיש לך הכל. כאילו, החוויה שיש לך הכל היא מתוך הבנה שאין תכלית, שאין טוב ורע, או שכל דבר הוא התכלית. כל מה שאני בא להגיד, שההבנה של, יש לנו מזל, שאם אתה מבין את המציאות טוב לך, כי זה גם יכול להיות הפוך, שתבין את המציאות לך ממש רע, במקרה, אם אתה מבין את המציאות טוב לך, לא, זה מזל גדול. אתה אומר שאתה מבין את המציאות, ועד שהצלחת להבין, אתה פתאום נהיה סובל, לנצח. זה מזל גדול, שאם אתה מבין את המציאות, במקרה סיימת את המשחק. כי זה כמו להבין את, זה כמו שיש לך משחק מחשב, אתה רוצה לנצח אותו. אם תצליח להבין את הקוד של המשחק, את הלוגיקה, אז סיימת, כי עכשיו אתה, למרות שזה עוד יותר טוב מזה אפילו, כי במשחק מחשב, אחרי שהבנת את הקוד, עכשיו אתה צריך, באמצעות ההבנה שלך של הקוד, לנצח את המשחק. פה אתה לא צריך. המשחק הוא על חשבונך. מה זאת אומרת, המשחק על חשבונך? מה עשו? לקחו את אלוהים, שיגעו אותו, הוא שיגע את עצמו, עשה מצב משחק, אוקיי, השתגע, עכשיו הוא מבלבל את המוח, מה התכלית, מה טוב לי, זה כאילו זה משחק על חשבונך. עכשיו, המשחק הוא חוסר ההבנה. כי רק כשיש לך אי-הבנה, רק אז אתה אומר ימינה או שמאלה. אבל הניצחון של המשחק זה בעצם להבין שהכל אחד. כשאתה מבין את המציאות, בעצם אין משחק, כאילו נגמר המשחק. כי אם אתה מבין את המציאות ואתה מגלה שהכל אחד, אז לא שייך לסך, אין משחק, מה, איפה משחק, זה אחד. ואז יש לך משחק יותר כיף, כי אז אתה באמת משחק.
כי אז כשאתה פה, אתה באמת משחק. אתה לא באמת חושב שזה טוב ורע, אתה באמת משחק. אתה מקוז, אתה פרופורציות. זה לא, לא בגלל של פרופורציות, נותן לך את האמת. אנחנו לא בעניין של תכניס את זה לפרופורציה, אבל תהיה אמיתי. זה לא עניין של תכניס פרופורציה. אני בספר תמיד השתמשתי במילה פרופורציות. אבל זה לא עניין של פרופורציות, זה עניין של אמת. האמת היא מאוזנת, כי יש לה את כל ההיבטים. אז אנחנו מאבדים את הפחד. לא. לא? לא. אני הייתי מאבד את הפחד אם הייתי יודעת שהכל משחק. אז אני אסביר לך, אבל לא נכון. אבל גם במשחק את מפחדת. את לא באמת מפחדת. זהו, זה מה שאמרתי. את לא מאבדת את הפחד, הפחד הוא חלק מהמשחק. איפה יהיה פחד כשאני שומע? אני אסביר לך, בין הרבה משחק, אני אענה לך. זאת פעם הרובד הפנימי והחיצוני. ברובד הפנימי אין פחד, מה פחד? מה? אין תכלית, אני אלוהים, שום דבר משנה, כל אחד. אבל זה שמשליך החוצה. זה לא, אני אסביר לך, כי בחיצוני, אם את רוצה לאכול, זאת אומרת שיש לך פחד להיות רעבה. כל רצון יוצר פחד, אין רצון ללא פחד, כאקסיומה. עצם זה שקיים לך רצון, זאת אומרת שיש לך פחד. הרצון אומר, אני אומר את זה טוב, זה רע. מה זה רצון? רצון פירושו טוב, רע. וכשטוב, רע, אז יש פחד מהרע. אז יש פחד מהרע. כן, רצון, הרצון הוא הנפרדות, הוא לא יוצר נפרדות. הרצון, רצון מוגדר הוא נפרדות. לכן יש מושג בקבלה שנקרא רצון אין סוף. מה זה נקרא רצון אין סוף? רצון לא מוגדר. זה נקרא רצון אין סוף. ברגע שאתה מבין את חוקי המשחק, אתה מבין שזה משחק, שזה לא באמת חשוב. אתה מבין שזה חשוב, מה? למה לפחוד? קודם כל, אתה כבר לא באמת שולט אם אתה מפחד או לא. כי אם אתה מבין, אז זה כבר קורה מתוכך, או שאתה מפחד או שאתה לא מפחד. אוקיי, האם אתה תפחד? אז אני אומר לך שכן, לפי הרמה שבה תהיה מעורבת במשחק כמשחק. את יכולה, נגיד, לשחק עם הילד שלך דוגמה משהו, וככל שתרצי יותר לנצח אותו, ככה את יותר תפחדי שלא תנצחי אותו. אבל זה די משחק, זה לא פחד פנימי. זה פחד כאילו, טוב, אני החלטתי שאני רוצה ללחוד, אז אני מפחדת למות. אז זה באמת, כי זה לא משנה. אז את הפחד הגדול מאבד. אי אפשר, זה החיסרון. זה החיסרון של האלוהים, שאתה לא יכול להיות חרה. עוד פעם? אומר, זה הדבר היחיד, זה הדבר היחיד הגרוע בכך כשאתה מבין את המציאות, שאתה לא יכול יותר לסבול. יש בזה רע. לא, אתה יכול לסבול כמו משחק, אבל זה לא באמת לסבול. אתה יכול בכאילו, אבל זה לא באמת, זה לא מתוכך. רבי נחמן אומר, מי שרוצה לטעום את האור הגנוז שיתגלה לעתיד לבוא, זה, רבי נחמן אומר, מה זה האור הגנוז שיתגלה לעתיד לבוא? מה זה האור הזה? זה סודות התורה. שתגלה את סודות התורה, תבין, מה זה נקרא סודות התורה? את סודות הבריאה. תבין, למה הדברים ככה, למה זה ככה, מה כל תהליך מרמז וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ואיך אפשר לגלות את, את הדבר הזה? על ידי שמעלה את מידת העירה לשורשה. שמעלה את מידת העירה לשורשה. מה הכוונה מעלה את מידת העירה לשורשה? רבי נחמן אומר, שלא, לא תפחד משום דבר. אתה צריך לעבוד על, לשבור את הפחד. כי הפחד נובע מהגדרת הטוב והרע. אי אפשר לפחד. אי אפשר לפחד בלי שיהיה לך רצון, ואי אפשר שיהיה לך רצון בלי שיהיה לך טוב ורע. להעלות את מידת היראה לשורשה. מה הכוונה? מה זאת אומרת? לרדת לשורש שלה או לשרש אותה, לסלק אותה? במקרה זה אותו דבר, אבל כי כשאתה מעלה אותה לשורשה, אתה מסלק אותה. מה הכוונה? מה ההפך של יראה? אהבה. יש לנו אהבה ויראה. עכשיו, מה הכוונה להעלות אותה לשורשה? כי הכוונה היא שבשורש הם אחד, אבל היראה והאהבה התפצלו. עכשיו אתה צריך לקחת, ועכשיו את אומרת, זה אני אוהב, מזה אני מפחד. ואת אומרת, אתה צריך להעלות את היראה לשורשה. אתה צריך את היראה לבדוק, למה, מה הסיבה שלה, מה המהות שלה, מה מהות הפחד, ואז אתה מחבר את היראה לשורש. אז בשורש אין הבדל בין יראה לאהבה. ואז זה השלמות. מה זה כעס? כעס זה ביטוי של התנגדות הרצון. יש לך רצון, יש מציאות, יש התנגדות, אז אתה כועס. אתה יכול להתמרכז אם אתה רוצה. גם תביא לי את ה... כן, מה השאלה? ידעת לי שנעשו את הרשימה הזאתי, ולבדוק מההתחלה כאילו מה חזק בשרשרת כאילו. אוקיי. ואז כאילו זה גם מהרצון להגיש טוב, וזה שיש תלוי ברצון, ורצון תלוי בעני, אני תלוי ב...
במה שיש, מה שיש לנו במקום, ואני אז לא שגענו לכלום. אוקיי. מה אין זמן משהו? נניח, נו, משהו, בואו נתראה מה שאלה. אז א', מה הלאה? מה הלאה מהכלום? כאילו, למה אם אני אבין מאיפה נוצר הכלום, למה צריך לשאול עוד משהו בי, כאילו? מה זה משנה? שכאילו, הכלום נוצר, שאני והשולחן נוצר מאותו מקום, ואני לא אכעס על השולחן, כאילו... אני אסביר לך. מה השאלה? הוא שואל איך ההבנה שהכל מתהווה מכלום, איך זה יגרום לו לכעוס. נכון? זאת השאלה? לא לכעוס. דוגמה, דוגמה, איך זה יגרום לך לא לפחד? איך זה יגרום לך להיות מאושר? נו, זאת אותו דבר. אותו שאלה. איך ההבנה שהכל אחד, שנוצרתם מאותו דבר, תביא אותך לחוויה טובה, נכון? זאת השאלה? אז אני אענה לך את התשובה. ההבנה שהכל נוצר מאותו דבר לא תביא אותך לאושר. אני אחדד את העניין. שהכל נוצר, פירושו לפני ואחרי. להבין שהכל נוצר מאותו דבר, זה לא להבין שהכל אחד. כי הכל נוצר, אתה עדיין בתוך זמן. אתה אומר, נכון, פעם הכל היה אחד, ועכשיו זה לא אחד, ועכשיו אני סובל. זה לא פתר לנו כלום. הכל אחד פירושו שכרגע זה אחד. לא שזה נוצר. מה זה כרגע זה אחד? אם כרגע... מה לא הבנת? תסביר. אם אני רב עם מישהו, כאילו אתה אמרת שברגע שתבין... שם כל אחד, כן? אז שתביא שזה אחד. בן אדם, אז כאילו... אז לא באמת יחס עליו, זה יכול לשחק. אם נולדנו אותו אמא ואבא, אז אני לא... לא, זהו, זה מה שאני אומר לך שלא. עכשיו אני אתן עוד, כי ביקשתי מרבי נחמן, אני אתן. רבי נחמן הסביר, יש, הבעיה שלך היא שאתה זקן. לא רק שלך, זה של כולם. מה הכוונה זקן? זקן הכוונה, אתה חי בתוך זמן. אתה אומר, נולדנו מאותו אבא ואמא, עכשיו אנחנו נפרדים, אז אנחנו רבים. זה נקרא זקן. למה זקן? כי יש לך הבדל בין לפני לאחרי. יש לפני היינו אחד. אחרי אנחנו נפרדים. לכן אתה סובל, כי אתה זקן, כי אתה חי בתוך זמן. לא, ההבנה... למה אם אני אבין שאם נולדתי... זהו, זה לא יעזור לך. אם נוצרתי באותו מקום... זה לא יעזור לך, זה מה שאני... אני חוסך לך. אז אני מסביר את מה שאמרתי. אני חוסך לך ואומר לך שגם אם תבין שנוצרת מאותו מקום, זה עדיין אתה תסבול. כי אתה עדיין לא הבנת שזה אחד. אחד פירושו שכרגע זה אחד. לא שנוצרת באותו מקום, שכרגע אתה אחד איתו, לא שנוצרת מתישהו. אתה אמרת שהכל, כולם, שימו את המדרגות האלה, הגענו לכלום, אז הכלום כאילו הוא החזק מהם כל ה... נניח. נכון, אז... זה לא סגר את הסיפור. נכון, זהו, לא סגר, אבל... אבל מה זה עוזר כאילו? זה מה שאני אומר לך, שזה לא עוזר, כי זה לא סגר את הסיפור. אז אוקיי, אז מה... זה בדיוק מה שהוא שאל אותי קודם. לעמוד את הכלום כאילו. תתרכז, מה הוא שאל אותי קודם? הוא שאל אותי... מה התכלית שלשמה היש מתהווה מהעין, נכון? למה יש את ההתהוות של המציאות מתוך העין? זה משהו שמתוך הכלום. מתוך העין. זה מה שהוא שאל, אומר, בהנחה שזה מתוך העין, מה התכלית של זה? למה זה לא נשאר בעין? ומה עניתי לו? התשובה האמיתית היא שזה אחד. מה זאת אומרת? אחד שאין הבדל בכלל בין העין ליש. אתה חושב שיש קודם עין ואחר כך יש. אז אתה אומר, מה התכלית? אני טוען משהו כזה, שאם אתה תתמקד עד הסוף, אתה תשאל נגיד מאיפה נוצר העין, לדוגמה, או למה הוא נוצר, או למה מהעין נוצר היש, וכו' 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 וכו', אז בסוף תבין שזה לא שמעין התהווה יש, כי אז זה לא עוזר לך בכלום, זה עדיין אנחנו, מה זה משנה, מקום, כאילו זה לא, לא עזר בכלום, זה לא נתן שום דבר. הוא לא נוצר מהיש, זה כאילו הכלום אפשר להגיד שהוא נוצר מיש. אני רוצה להביא אותך, אני רוצה להביא אותך להבנה שתיצור אצלך חוויה. ההבנה היא שתבין שזה אחד. מה זאת אומרת, תבין שזה אחד? שתבין שיש ואין זה אחד. לא שתבין שזה נוצר מאותו דבר. אתה יכול לתת רגע כן. מיום יום? כן. איך זה באמת? כן, אני אתן לך. עכשיו, בוא נגיד שאני אתן לך דוגמה, אתה תהיה מרוצה. לא. לא, רגע, לא. ביקש את הדוגמה, אני אתן לך דוגמה, אתה תהיה מרוצה. לא, לא, שנייה, שנייה, אני רוצה להסביר לך. מה זה אם מרוצה? אני... אתה תהיה מלא לך את הרצון... בסדר, בסדר. טוב. אוקיי, אם אני אתן לך דוגמה, אתה תגיב בצורה מסוימת, נכון? אם אני אגיד לך שאני לא רוצה לך דוגמה, אתה תחווה אחרת, נכון? נכון. זה אומר שיש אצלך הבדל בין יש דוגמה לאין דוגמה. אבל גם באחדות, אמרת שיש נפרדות, וזה אומר שגם בנפרדות אני חס. זאת אומרת, כאילו... תקשיב, קודם כל אני מסביר לך מה הכוונה האחדות. אחר כך נבדוק מה קורה בנפרדות ושתיחס. לא אכפת לך מזה עכשיו, בסדר? רק בוא נבין מה זה אחדות. אתה שאלת מה הכוונה אין הבדל בין יש לאין, נכון? אתה רואה קיר דוגמה? אתה פה רואה פיל?
אתה חווה, אתה צריך להגיע להבנה שיש פיל ואין פיל, ויש קיר ואין קיר, זה אותו דבר. מצד האמת. למה? למה להבין את זה או למה זה ככה? רגע, שנייה. אם אתה...